אבו שלי, המון מזל טוב ליום הולדתך ה-50, מאחלת לך המון בריאות ואושר, שתמשיך להיות כמו שאתה, אבא מקסים, עוזר ותומך, אני אוהבת אותך, יום הולדת שמח. בעלי היקר והאהוב, יום הולדת שמח, מאחלת לך המון בריאות ואושר, אתה בעל ואבא למופת, מאחלת לנו עוד המון שנים טובות ומאושרות ביחד, אוהבת אותך. הכנו לך משהו קטן מכל המשפחה, מקוות שתאהב, שיקול. מזל טוב, אבא, ליום הולדתך 50, המון המון אושר, בריאות, הצלחה בעבודה, וכל מה שתרצה. אוהבים אותך פה המון המון המון. שתמשיך להיות אבא מקסים ותומך ועוזר ודואג. במיוחד שנוסעים לאילת עם היונדאי. וזהו, תמשיך להשאיר לנו הרבה הפתעות בלי שאמא תדע. אוהבים אותך המון המון המון. נשיקות. לחיים יורם, שיהיה לך מזל טוב. לחיים, מזל טוב. יוני אלופוני, מזל טוב ליום הולדתך. הרמנו כוסית יין לכבודך עד 120. שלוף. עם המשפחה האוהבת שלך. ליום המזל טוב. מזל טוב. אנחנו מרימים כוסית בבית של מיקי ופרח. התכנסנו פה ליום ההולדת של יורם, הרבה בריאות, אושר, הצלחה עם ילדים. בקרוב החתונה של סירי, הרבה אושר והצלחה. זה היה בסוף הקיץ. תגיד לו יעוזו פירות. קודם כל תברך. מזל טוב ותצליח ושיהיו לך הרבה נכדים. אמן. ורציתי נגיד לך. יעוזו פירות. האוויר היה חמים, הוא רכב על אופניים, לה היה מבט תמים, הם הביטו בעיניים, ויבוסות אהבה, והשמש בינתיים נעלמה בים. גיסי היקר יורם, מזל טוב ליום הולדתך. המון בריאות ואושר, הרבה נחת מהבנות, ומיפה אחותי כמובן שאין עליה. שנה הבאה תחזיק נכד או נכדה, שיהיה לך רק טוב. מזל טוב. בים הוא הזמין אותה לגלידה, היא ביקשה קפה הפוך, הוא לקח אותה הצידה בחיוך, חיוך, וחולצת ריקות. היום יום הולדת, היום יום הולדת, היום יום הולדת אבא, חג לא שמח וזר לא פורח, היום יום הולדת לאבא. מזל טוב. מזל טוב. ברגעים הכי יפים של החיים העולם שייך תמיד לאוהבים הצעירים. ברגע טוב, אני רוצה לאחל לאחי יורם במלאת לו 50 שנה מזל טוב, הצלחה בכל אשר תפדה, שתתחזק בכל מה שאתה עוסק בחשמל רכב. אוהב אותך, אחיך שאוהב לטייל איתך בשבתות. להתראות ממני. הצעירים ברגעים הכי יפים
מתחבקים ומסתכלים. היי אבא, זאת במבי. רציתי להגיד לך מזל טוב ליום הולדתך ה-50. תודה שכל בוקר אתה הולך לעבודה ומשאיר את המיטה שלך בשבילי. תודה שאתה מוציא אותי לטיולים ונותן לי לפעמים מארוחת צהריים שלך בלי שאמא תדע. נשיקות, יום הולדת שמח. חלונות הרעבה ורואים מול העיניים אהבה, ואחר כך בקולנוע הצגה. יורם, מזל טוב, שתלך על דרך המלך, שיהיה לך הרבה אהבה, פרנסה, ושתצליח בכל מה שתרצה. יורם, שיהיה לך המון מזל טוב לרגל יום הולדתך ה-50, שתמשיך לעשות חיים, לגדול, לצמוח ולהתפתח מכל הבחינות. אוהבים המון, משפחת שטרית. ביי! אי אפשר עכשיו לשמוע, הוא אומר לסוד, בסוד הוא אמר לה בואי הנה וליתן. ליורם מזל טוב, המון אושר, בריאות והצלחה בכל מה שתרצה, שיהיה לך טוב, ולמשפחה, ומזל טוב לשרי, ונקווה שבקרוב נתראה כולם. היא הסמיקה ונתנה לו נשיקה, כך התחיל בסוף Good morning, please. יום הולדת שמח. יום הולדת שמח. Thank you very much. איפה? תגיד לו. יורם. אבל לא רואה אותו. בריא. יורם, תהי בריא. עד 120. Good morning, please. עוד סיפור של אהבה, והשמש בינתיים התגלתה בהר. אתם לא נכנסים. ליורם אחי היקר, החיים מתחילים ב-50, זו קלישאה אבל נכונה, שרק תמשיך בדרכך הייחודית להשתבח משנה לשנה. החיוך התמידי, האופטימיות שאין לה גבול, ההומור החריף וההברקות שיוצאות מהשרוול. חשוב שתדע עד כמה אנחנו יודעים להעריך את העזרה לכל חבר ואח. בדיוק ברגע שצריך, התברכת באישה וילדות מקסימות, ואנחנו מקווים שנחגוג בהרבה שמחות. ולבסוף נאחל לך מזל טוב מכל המשפחה, אוהבים אותך. מזל טוב! מזל טוב! העולם שייך תמיד לאוהבים הצעירים ברגעים הכי... יורם, מה העניינים? רציתי להגיד לך מזל טוב, אוהבים אותך כולם, מאחלים לך בריאות ואושר, בעזרת השם בחתונה של שרי, ואחר כך גל, שיהיה לכם כל טוב ולהתראות. של החיים. לאחינו הקריש, המון המון מזל טוב, בריאות, אושר ואושר, שתמשיך להיות איך שאתה. זכינו להכיר אותך ואת יפה, זוג מדהים. אז אח שלי התותח, שיהיה לך המון המון מזל טוב, בריאות, אושר ואושר, ממני ומלימור, בח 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 בח. מזל טוב לגיל 50, מכיסך אוהב ינון, הרבה אושר. היום יום הולדת, היום יום הולדת, היום יום הולדת ליורם. היום יום הולדת, היום יום הולדת, היום יום
מזל טוב, אוהבים אותך. 120. הצעירים ברגעים הכי יפים של החיים העולם שייך תמיד לאוהבים הצעירים. יורם, רצינו לברך אותך, הרבה מזל טוב. לא היית בן 50, אבל תמיד תישאר בן 30 מבחינתנו. אנחנו אוהבים אותך מאוד. ועכשיו לקטע האומנותי. יורם, אתה חוגג 50 שזה יובל. רגע. אני אוהב אותך מאוד. אתה בן אדם זהב. בסך הכל, אנחנו מכירים עוד משנות ה-70 שהיית גם מגזבלנקה. בן אדם שכולם אוהבים אותו, יש לו כף יד שיכול לכסות את כל האוטו. הוא הבן אדם הראשון במדינת ישראל שיכול להחליף שם מים עם הכף רגל, עם האצבעות של הרגל ולא עם האצבעות של היד. מאחל לך בריאות, אושר, אהבה, שתשתה איתי כמה צ'ייסרים בחתונה של שרי, ואתה זהב. שרי. בשבילי שרי, אני רוצה לקרוא שרי, אתה רציתי כאן אתה שרי. בשבילי את שרי, שרי. רגע. זה הסוכר הזה, טרף עם זה, לא צריך אלכוהול היום. אוהב אותך, מאוד. אוהבים אותך מאוד, יורם. יפה, שחת הרצפה הכי נקייה ביבנה, הכי נקייה.